שלום לכולם. היום נדבר על 90% משכנתא והמנופים הקורסים של שוק הנדל"ן. כולנו ראינו את המנופים הגדולים האלה באתרי הבנייה ברחבי הארץ. אך המנופים האלה הינם קטנים יחסית למנופים הנסתרים מהעין, המנופים הפיננסיים. מנוף פיננסי הוא הלוואות ומשכנתאות שאנו לוקחים מעבר להון העצמי שלנו על מנת לממן רכישות. עליית מחירי הדירות בשנים האחרונות גרמה לעלייה אדירה ברמת המינוף של הזוגות הצעירים במשק. למעשה, רמת ההתחייבויות של זוג צעיר נהפכה לכזו שמשעבדת את העתיד הכלכלי שלו. דוגמה, מחיר דירת 4 חדרים חדשה היום בממוצע הוא 1,400,000 שקל. זוג צעיר שלוקח משכנתא בגובה 70% על מנת לממן את הרכישה, לוקח משכנתא של כמיליון שקל. מיליון שקל התחייבות. זוג צעיר שלוקח 90% משכנתא, לוקח על עצמו התחייבות של 1,260,000 שקל. זוהי רמת חוב אדירה. זהו מינוף אדיר. אז מה הבעיה עם מינוף? כיום הזוג הצעיר עובד ומכניס הכנסה שאולי בקושי מספיקה לכיסוי ההתחייבות שנלקחה לטובת המשכנתא. אך צריך לזכור. אנו חיים בעולם של אי-ודאות. מצבנו הכלכלי לא מובטח, ולא משנה מה נעשה וכמה נתאמץ. למשל, כאשר יגיע מיתון, וזה יגיע, משקי בית רבים ירדו ברמת ההכנסה בצורה דרמטית ובמספרים גדולים. הבעיה עם מינוף, שהחזר על משכנתא יימשך ללא הקלות, גם אם ניקלע לקשיים. משקי בית רבים ייקלעו לקשיים, ויאלצו למכור את דירותיהם. אחז השוק יהיה רווי, והמחירים ירדו מהר מאוד, כך שמשקי הבית יישארו בלא יכולת לכסות את המשכנתא, ולמעשה ישעבדו את כל עתידם הכלכלי לטובת הדירה, וזאת מבלי יכולת ממשית להיחלץ מהתסבוכת, אולי אף לכל חיים. ומה עם האפשרות שהריבית תעלה? עלייה של 1% בריבית עלולה לעלות למשקי בית בעלייה בהחזר החודשי, שיכולה להגיע אף ל-1,000 שקלים בחודש, וזו רק התוספת למשכנתא הקיימת. ומה אם הריבית תעלה ב-2%? מדובר בתוספת של 2,000 שקל להחזר החודשי. 3%, 3,000 שקל תוספת להחזר החודשי. וכך הלאה, זה לא משהו דמיוני, זה בהחלט מוחשי ועלול להתרחש. לאחרונה מדובר על הצעה של 90% משכנתא. זה רק יחריף את הבעיה. צעד של 90% משכנתא הוא 100% טוב לקבלנים, אבל 0% טוב לזוגות הצעירים, וזה עוד במקרה הטוב. בדרך הזו הזוגות הצעירים אולי ימשיכו לרכוש דירות, וזה טוב לקבלנים. אבל הבור של הזוגות הצעירים רק ילך ויעמיק. כפי שתיארנו במודל שלנו כבר לפני כשנה, רמת המחירים הנוכחית אינה יציבה. ועלולה לרדת בכ-23-39% על מנת להגיע ליציבות. ההפסד הצפוי למשק בית שרוכש כעת דירה ממוצעת עלול לעמוד על לפחות 300,000-550,000 שקל. מאז שפרסמנו את המודל שלנו, המחירים כבר ירדו בכ-2% בממוצע, אך הדרך עוד ארוכה, והמודל צופה ירידה נוספת משמעותית יותר. אני רוצה להדגים החלטת רכישה שנעשתה לפני כשנה כשפרסמנו את המודל. למעשה אז, בפני זוג צעיר, היו שתי אפשרויות, לרכוש או ללכת על שכירות. נניח שמדובר על דירה שהמחיר הממוצע שלה הוא 1,400,000 שקל. תשלומי ריבית על משכנתא במקרה הטוב יהיו 25,000 שקל לשנה. שימו לב שמדובר פה רק על תשלום הריבית. לא כולל התשלום בעבור הקרן שמתבסף להחזר החודשי. בנוסף, כתוצאה מירידת מחיר הדירה ב-2%, נוצר הפסד נוסף של 28,000 שקל. סך הכל ההפסד לזוג צעיר שרכש דירה לפני שנה הוא 53,000 שקל. אז מה הייתה האלטרנטיבה של זוג צעיר כזה? ללכת לסחירות. במקרה זה, סחירות לדירה בסדר גודל כזה הייתה עולה לזוג הצעיר 45,000 שקל לשנה. כלומר, מי שרכש, שילם והפסיד למעשה 8,000 שקל יותר מזה שהמתין לסחירות.
מי שימתין, הרוויח. צריך לזכור, כי ירידת המחירים הגדולה שצפויה לפי המודל עדיין לא התרחשה. תוכלו לחשב במהירות מה ההפסד הצפוי מרכישה, ואם המחירים ירדו, כפי שצופה המודל. שימו לב גם לאיתות מהמשקיעים, שבורחים מהשוק, וכבר מכרו אלפי דירות בחודשים האחרונים, ובכך הם מעוטטים לנו, שהם מצפים לירידת מחירים. על מנת להבין טוב יותר את התפקיד של המשקיעים בשוק, צפו בסרטון הקודם שלנו, הבולען של שוק הנדל"ן. קניית דירה היום היא הימור, הימור גדול, שמשק בית סביר ממעמד הביניים לא יכול להרשות לעצמו. הפיצו את הסרטון לחברים שלכם ועזרו להם להימנע מהפסדים כבדים. תודה.